אחד יש קשיים. לגבר יש את הקשיים שלו, לאישה את הקשיים שלה. גבר הקשיים שלו יכולים להתבטא אני יודע, בתפילה, בהנחת תפילין, בשמירת השבת, בשמירת העיניים, בשמירת המחשבה, בשמירה פה, בשמירה שם, בלימוד תורה. אישה, עיקר הניסיונות שלה זה בשמירה על הצניעות. ושם המלחמה קשה, ואני מבין את זה. ואני מבין את זה. זה לא שאני לא מבין. אבל אני רק לא מבין דבר אחד. איך את מוכנה להפסיד נצח מול רגע? את זה לא אבין לעולם. איך את מוכנה... רבותיי, אני רוצה לומר לכם משהו. נשים הן תמימות. אישה לא מבינה מה קורה לגבר שהוא הולך ברחוב. הן לא מבינות. מה קורה לגבר שהוא הולך ברחוב ורואה אישה. אין להם אפילו אב האמינה מה קורה בתוך המוח שלו. איזה פירניה לו בתוך הראש. על חוסר גרביים, על חוסר צניעות קטן, שלכאורה נראה לך כלום. אינך מבינה מה את גורמת בתוך המוח של האיש הזה. אין לך מושג מה את עושה לילד בן 16 הזה, לבן 14 הזה. את לא מבינה כמה אחריות על הכתפיים שלך, אחותי היקרה והחשובה. תביני את זה, רבותיי, אישה הולכת בלא כיסוי ראש. תגיד לי, את מבינה מה האחריות שלך? יש לך מושג? אישה הולכת עם כל מיני... אני לא רוצה עכשיו להתחיל לפרט. הלו! אני רק רוצה להגיד מילה אחת, יש דין ויש דיין. זו התורה לא תהיה מוחלפת, ההלכות לא השתנו. אף אחד לא יבוא לשכנע את הקדוש ברוך הוא בשבוע הבא, אתה מבין את ראשון, אני בגלל זה לא עשיתי. אדוני, פה זה לא מקום להסברים. יקוב הדין את ההר, זה הדין, זו ההלכה, ככה היית אמור להתנהג, ככה היית אמורה להתנהג. היית אמור להניח תפילין, מי שלא מניח תפילין נקרא קרקפת דלה מנח תפילין, אתה נקרא פושע ישראל בגופו. סיפורים אחר כך, אתה בבעיה. אני צריך להבין. אנחנו צריכים להפנים את הדברים הללו, רבותיי. וזה לא מלחמה, זה מתנה. רבותיי, אין תרייג בעיות, יש תרייג מצוות, תרייג מתנות, תשתמש בהם. תצליח.